60 שניות על חמ"ל מילה. בעקבות צורך שעלה מחברי מילה, החלטנו לרכז במקום אחד באתר מילה את הפעילות הרלוונטית לתקופה מאתגרת זו. בחמ"ל מילה תמצאו מידע על הופעות בהתנדבות. אנחנו ממשיכים במסורת מקהלה לקהילה בדיור מוגן, ומרחיבים אותה להופעות בפני מפוני העוטף וקו העימות. מוזמנים להתנדב, להופיע ולשתף אותנו. הפעלנו את הנשק הסוטי שלנו שפותח בתקופת הקורונה, את הזום מילה, מפגשי זום שלנו עם קליפים שלכם, אורחים מחו"ל ופינות נוספות, לצאת יחדיו מתוך הקלחת לשעה קלה של נחת. כל המפגשים מוקלטים כדי שלא תפספסו. בחמל תמצאו גם את מיטב ההופעות של מילה, ולקינוח, הרצאות, מחזות זמר וגם אופרה ישראלית. חמ"ל מילה במחשב שלכם, בטאבלט או בסמארטפון ועד שנחזור לשגרה מקווים במהרה מילה איתכם בכל מקום